לעשות את זה בקצב שלנו. מצאתם איכשהו את ההקלטות של ההרצאות, דברים כאלה? אני ביקשתי, לא, ההרצאות של השנה. זאת אומרת, אני בעיקרון השיעורים האלה מוקלטים, ואני ביקשתי מסטס איכשהו יארגן את הווב פייג', אני חושב שזה לא בדיוק קרה, ויודיע לכם איך למצוא את זה, אבל יש לנו וידאו של כל ההרצאות פחות או יותר בצורה מסודרת, וגם כשזה יקרה אז גם הווב פייג' אמרתי, אפשר כרגע להגיע לדברים שאני אראה לכם דרך הווב פייג' שלי, שזה גם כשהוא לא מאוד מסודר, אבל לפחות יש גישה אל האתר הזה. כן. כן, אז אני חשבתי שאמרתי את זה, ואני אגיד את זה עוד פעם. בקורס הזה אני בדרך כלל לא עושה מבחן. יש תרגילים ויש פרויקט. הפרויקט היה בעבר פחות או יותר לתכנת בקרה בכמה דרכים שונות למערכת מהסוג הזה. כלומר, עגלה עם מטוטלת הפוכה או דברים מהסוג הזה. יכול להיות שיש לנו פרויקטים יותר מעניינים גם, אבל זה היה פרויקט סטנדרטי אם אתם זוכרים, כל אלה שהיו פה ראו את זה, כן? אז את זה גם אפשר לתכנת היום, זאת אומרת, אפשר להעביר את זה מהמצב של סימולציה למצב שזה באמת עובד בעזרת מטלאב. יש היום קוד מטלאב מאוד נחמד שמתחבר ישירות לרובוט הזה. אני לא יכול לתת לכל אחד מכם את הרובוט, אבל את הסימולטור שלו אפשר להוריד, ואת התוכנה שמפקחת עליו אפשר להוריד, ואפשר לבדוק שזה באמת עובד, אבל בעיקרון, לפחות לתלמידי הנדסה, אני הייתי רוצה שלדבר הזה יהיה המשך, כלומר שתהיה מעבדה שהם גם יממשו את זה. לתלמידי ICNC, אני הייתי מחפש פרויקטים אולי קצת יותר מעניינים. כלומר, דברים שקשורים אולי באיזושהי צורה לעבודה שלהם, או לביולוגיה, אבל בעיקרון יש בקורס הזה תרגילים. קצת עשרים לי פה כמה אנשים, סטס למשל, שאמור לארגן את התרגילים האלה, והציון ניתן על סמך התרגילים והפרויקט. אז הפרויקט אבל הוא די open-ended, לפחות לגבי הדוקטורנטים פה, אפשר לעשות הרבה מאוד דברים. אבל גם התרגילים הישנים וגם הפרויקטים הישנים נמצאים על הרשת, אפשר לראות בדיוק על מה מדובר. לא כמובן למה לא נמצאים פה עוד אנשים, אבל תכף נראה את זה. אז דיברנו פעם שעברה בצורה מאוד בסיסית על מה זה מערכת דינמית. אני אזכיר שוב למה הכוונה אצלנו. באופן כללי לגמרי, אנחנו כרגע מדברים על מערכת שמתוארת על ידי משוואה דיפרנציאלית, או בעצם מערכת של משוואות דיפרנציאליות, שהווקטור הזה x נקרא וקטור המצב של המערכת, והנגזרת שלו x נקודה, הנגזרת שלו לפי הזמן, נתונה על ידי איזושהי פונקציה, שהיא פונקציה וקטורית בעצמה, של הוקטור המצב, איזשהו וקטור שנקרא לו הכניסה למערכת, ובאופן הכי כללי יכול להיות גם תלות מפורשת בזמן. כאשר כן, ה-x הזה מבחינתנו כרגע, כמו שאמרתי, הוא וקטור שאני חושב עליו כוקטור עמודה ב-Rn. המרחב האוקלידי האין-ממדי, וה-u הזה, זה איזשהו, באופן כללי יהיה לנו איזשהו וקטור עמודה u1 עד um. לזה אני קורא המצב, ולזה אנחנו נקרא הכניסה, או בהמשך נקרא לזה הבקרה. יכול להיות שיהיו עוד כל מיני דברים שייכנסו לנו בתור כניסה, וזה כמובן ב-Rm. ו-T הוא כמובן הזמן הרציף, שכרגע אנחנו חושבים עליו כמשתנה ב-R. זמן רציף. ובדרך כלל כשאנחנו מדברים על מערכת, אנחנו מניחים שיש לה גם איזושהי תצפית, איזשהו מוצא, כן, אז אנחנו בדרך כלל שתי המשוואות האלה. כלומר, כמו שכתבתי את זה כאן, בעצם רק להבהיר למה הכוונה כאן. הכוונה בזה, ואני לא אסתמן את זה יותר, זה וקטור הנגזרות. כן, x נקודה והנגזרת לפי הזמן של x, לכל אחד מהמשתנים האלה.
וקטור הנגזרות בעצם שווה לוקטור של משוואות, כן? f1 של x1 עד xn, u1 עד um, ואולי גם t, וכן הלאה עד fn של x1 עד xn, u1 עד um ו-t. כן, זה וקטור באיזשהו מובן, כן, שאני כותב את זה בצורה כזאת, הכוונה היא, כן, זה וקטור שלמשל במטלב נוח לנו מאוד לחשוב עליו כוקטור עמודה. אז הכתיב הזה, שני הדברים להם שקולים, כן, הכתיב הזה זה הכתיב הוקטורי הזה. ומכאן ואילך אני לא אכתוב במפורש לא את הממד של x, אני תמיד אניח שהוא n ממדי, ושהאות n כרגע שמורה לעניין הזה, ולא את הממד של u, שאני תמיד אניח שהוא m, ואניח שהם קבועים בשלב הזה של הדיון. ואנחנו בדרך כלל מניחים שיש גם פונקציית מוצא, או האוטפוט של המערכת, כן, זה אני קורא הדינמיקה, כי כאן יש לי השתנות בזמן, כן, זה בעצם קובע לי את הכלל שבו המערכת מתפתחת בזמן, נכון? אני יודע את הנגזרת, אני יודע לעשות לה אינטגרציה וכן הלאה. פונקציית המוצא היא דבר קצת פשוט יותר, כלומר, יש גם משהו אחר שאני ארצה לקרוא לו y בהמשך הדרך, שהוא יכול להיות פונקציה וקטורית אחרת, גם של המצב, גם של הכניסה וגם של הזמן באופן כללי ביותר. והפונקציה הזאת, כל הפונקציות האלה, גם הכניסה, גם הדינמיקה וגם פונקציית המוצא, או פונקציית האוטפוט של המערכת, אנחנו בהמשך הדרך נוסיף להם רעש ונעשה להם כל מיני דברים שיחלכו אותם קצת. אבל כרגע אני עוד לא מדבר על רעש. כרגע אלה משוואות רגילות, כלומר זאת משוואה דיפרנציאלית. זו מערכת של אין משוואות דיפרנציאליות מסדר ראשון. זה הדבר הכללי ביותר שנקרא ODE. והפונקציה הזאת היא פשוט העתקה נקודתית בכל זמן, כן, גם x, גם y, כן, ו-y, כמו שאמרנו, יהיה לצורך העניין איזשהו וקטור עמודה y1 עד yl, זה שייך ל-rl, כן, אלה סימונים שאני דרך להשתמש בהמשך, זה המוצא או התצפית, האוטפוט של המערכת, זה נקרא הכניסה או האינפוט של המערכת, זה נקרא state. עכשיו, אני כרגע, בשלב הראשון של הדיון, אנחנו נוכל להתעלם מהמוצא. אז כל זה כרגע פחות מעניין אותנו. אני רוצה לדבר על מערכת שהכניסה שלה, נסתכל בעצם רק על הדבר הזה. וכמו שראינו, יש כמה שפות מתמטיות שאנחנו משתמש בהן בכולם ביחד, ונפתח אותם עוד בהמשך הדרך בצורה הרבה יותר מסיבית. אז קודם כל אמרנו שהפונקציה הזאת, f של x ו-u ו-t, מגדירה בכל נקודה ב-x, או מגדירה וקטור, סליחה, וקטור n ממדי, וקטור n ממדי לכל x, ו-Rn בהינתן U ו-T. כרגע נעזוב את הדבר הזה. וזה אנחנו קוראים שדה וקטורי. זה נקרא שדה וקטורי. שדה וקטורי ב-Rn. וציירנו דברים כאלה, ואני צייר גם היום יותר מאוחר ב-R2, שאז זה קל לעשות את זה. וכמובן שאם אין תלות מפורשת בזמן, ו-U הוא כרגע קבוע, לצורך העניין זה שדה קבוע. כלומר, לכל נקודה במרחב יש שדה, ואם כמובן ה-F הזאת משתנה עם הזמן, אז השדה משתנה עם הזמן. אז זה אנחנו קוראים וקטור פילד, כן. עכשיו, השדה הוקטורי הזה, אנחנו נדבר הרבה בהמשך הדרך, הרבה יותר מאשר בשנים קודמות, על התכונות הגיאומטריות, מה שנקרא הגיאומטריה הדיפרנציאלית של שדות וקטוריים. זה דבר שיעזור לנו מאוד בהמשך הדרך, אז כרגע אנחנו הולכים להסתכל על זה פשוט כציור כזה, מסוג הציורים שציירנו בפעם הקודמת. כן, אם יש לי את
קואורדינטות של x, נניח זה x1, זה x2, אני תכף אצייר ציורים ספציפיים כאלה. אז בכל נקודה במרחב יש איזשהו וקטור, שהוא גודל עם כיוון, שיוצרים בסך הכל שדה שלם. בסדר? עכשיו, הדבר השני שאנחנו אוהבים לחשוב עליו, זה תיאור אחד, תיאור של המערכת הדינמית בעזרת שדות וקטוריים. כרגע אולי זה נראה קצת איזו פורמליזציה מוגזמת, אבל אנחנו נראה, כבר ראינו, כשהסתכלות על השדה הוקטורי הזה נותנת לנו לפחות בשני ממדים תמונה מאוד יפה מה קורה. יש לנו נקודות שבט, יש לנו נקודות פיתול, יש לנו נקודות היפרבוליות ופרבוליות ונקודות עוקף וכל מיני נקודות יציבות או לא יציבות, על כל זה אנחנו נדבר מיד. הדבר השני זה תיאור אחר של המערכת, זה מה שנקרא בעזרת בלוקים. אני אומר את זה משום שזו שפה מאוד חשובה שמשתמשים בה הרבה, בעיקר בהנדסה, אנחנו לא נשתמש בה יותר מדי, אבל אנחנו בעצם יכולים לראות משוואה כזאת, מערכת של משוואות כזאת, בתור איזה מין, אנחנו יכולים להסתכל על המערכת בתור קופסה. אז קודם כל, כשאנחנו מדברים על בלוקים, אנחנו בדרך כלל מציירים איזה מין ציור כזה, כמו שמהנדסים אוהבים לצייר, קופסה שיש לה כניסה, יש לה מצב פנימי, לפעמים אני יודע אותו, לפעמים אני לא יודע אותו, לפעמים יכול להיות שנוח לי לייצג את המצב הפנימי בכל מיני צורות שונות שאין להם הרבה קשר למה שקורה בפנים, אני יכול את אותה מערכת לממש בכל מיני צורות, מבחינת הקשר בין הכניסה למוצא, ויש לה מוצא. אז הקשר הסכמטי הזה, כן, בין כניסה למוצא, כמובן כאן זה דבר M-ממדי, כמו שאמרנו, וזה דבר L-ממדי, וכאן יש N-ממדים. כל הדברים האלה יכולים להיות וקטוריים, עם הרבה כניסות והרבה מוצאים. אנחנו עושים כל מיני סיווגים של מערכות, לכניסה יחידה, כניסה עם מוצא יחיד, כניסה מרובה, מוצא מרובה, כל הדברים האלה, אני לא אדבר עליהם עכשיו יותר מדי. ואני יכול את המערכת הזאת המסוימת לצייר באופן הבא, כן, אם יש לי מין סכמה כזאת, ש-X נקודה נכנס ועובר דרך משהו שנקרא לו לצורך העניין אינטגרטור, כן, שעושה אינטגרציה לפי T. אז אם X נקודה נכנס, עשיתי איזה אינטגרציה לפי T, מה אני אקבל בחוץ? נו, כולם ביחד? את X? אוקיי. אז אני אקבל פה את X. נכון, אז זה קופסה כזאת מאוד פשוטה, כי נכנסתי את X נקודה, הוצאתי את X, נכון? עכשיו אם אני רוצה לצייר בעזרת דיאגרמה כזאת, בהנחה שיש לי איזה משהו שעושה אינטגרציה, יש לי אינטגרטור כזה, אז איך אני אצייר את המערכת של המשוואות הזאת בצורת בלוק? מה אני אעשה? אז זה לא מובן מאליו למי שלא ראה את זה אף פעם, אבל אני מניח שרובכם כן ראיתם את זה. אני פשוט לוקח ומחזיר אחורנית את S. זאת אומרת, אני לוקח את X, מפעיל עליו את X, כרגע אני אתעלם מה-U וה-T לצורך הפשטות של הדיון, ואני בעצם מכניס אותו לפה. בעצם יצרתי מעגל, אם תחשבו על זה רגע, זה קצת דורש, אם לא ראיתם את זה אף פעם, זה דורש קצת מחשבה, אבל בעצם המעגל הזה שאני לוקח את X, מפעיל עליו את FX, מכניס אותו חזרה, עושה עליו אינטגרציה, מתאר לי בעצם באיזושהי צורה גרפית את הפעולה החשובה הזאת של המערכת הדיפרנציאלית. כלומר, שיש כאן תהליך בזמן, כן? אם תחשבו על זה, אני רץ בעצם אינסוף פעמים כל הזמן בתוך הלופ הזה, מקדם קצת בזמן, מחשב את F מחדש, עושה אינטגרציה, מקדם עוד קצת בזמן וכן הלאה, והאינטגרציה הזאת בעצם כל הזמן מזיזה אותי. ויש כאן משהו שנקרא לולאת משוב כבר, שאנחנו נדבר עליה עוד הרבה מאוד, שכבר נמצאת בעצם הכתיבה של המערכת בצורה כזאת. כן, אז בעצם ראינו שהאינטגרציה של המשוואה, כאן יש זמן מסוים, אני לוקח את הערך של הנגזרת, מחשב מתוכו את הערך של X, מחשב שוב את הערך של הנגזרת, מחשב שוב את הערך של X, מה שהלולאה הזאת, אני לא אומר לך מה האינקרמנט של הזמן כרגע, כי זה דבר שהוא בסופו של דבר בפועל, כן, שתעשי אינטגרציה נומרית, תבחרי איזושהי אינטגרציה זמן וכן הלאה, אבל זה מייצג יותר מזה, כן. יש כאן משהו שמדבר על זמן אינפיניטסימלי, אבל הלופ הזה אומר שאני כל הזמן, כן, הציור הזה לצורך העניין, זה איזושהי הצגה סימבולית גרפית של הרעיון של המשוואה הדיפרנציאלית. שאני לוקח את X נקודה, מחשב ממנו את X, על ידי אינטגרציה, ומ-X אני מחשב את השדה הוקטורי, שזה ה-X נקודה הבא, וכן הלאה.
אז הציור היחסית פשוט הזה, שאנחנו בדרך כלל מהנדסים אוהבים לצייר אותו לא בתחום הזמן, אלא בתחום המערכות לינאריות, LTI אוהבים לצייר אותו עם טרנספורם לפלס, אנחנו תכף נגיד על זה משהו. ואז האינטגרטור יש לו צורה יותר פשוטה, 1/s, אבל זה ציור שהוא בעצם לופ אינסופי, זה בעצם סכום על המון איברים, וצריך להבין אותו כסכום. באופן כללי אנחנו יכולים מערכות, כמובן, שאנחנו מזהים אותה בצורה כזאת, זו מערכת שיש לה כניסה ומוצא. אני יכול עכשיו לחבר מערכות בטור ובמקביל, ולחבר מערכת פשוטה להרבה מאוד מערכות, למדוד רשתות שלמות של מערכות. השפה הזאת בעצם מאפשרת לי ותאפשר לי בסופו של דבר לנתח מערכות מאוד מסובכות. להרכיב אותן, לחבר אותן, לשרשר אותן, לעשות מהן מה שאני רוצה. ולהפך, כן, לקחת מערכת מסובכת ולפרק אותה לרכיבים פשוטים יותר בהרבה מאוד צורות אפשריות. כן. לא, אני אומר, יש לה מצב פנימי. מצב פנימי. זה כן קשור. זה בדיוק ה-X הזה. כלומר, כן, את צודקת. אני אומר, יש לזה מצב פנימי, וכל הדבר הזה הוא הצירוף של שני הדברים, של F של X ושל G. זה בדיוק שני הדברים האלה יחד נמצאים פה. כל הקופסה הזאת מבחינתי אומרת איך הצירוף של הכניסה, המצב הפנימי מייצרים את המוצא. כל הדבר הזה מצויר יחד על ידי קופסה. פשוט במקום לכתוב כל פעם את המשוואות הזאת מצוירת, אנחנו מציירים קופסאות כאלה, אבל בתוך הקופסה הכוונה היא שיש כאן איזשהם מערכת של משוואות, איזשהם קשרים, או איזשהם רשתות, או כל מיני דברים, איך שאתם רוצים לחשוב על זה, שעושים מעגל חשמלי, מעגל מכני, יכול להיות הרבה מאוד דברים פה עושים, שיוצרים בסופו של דבר קשר בין האינפוט לאוטפוט. ואנחנו אוהבים לתאר אותו בעזרת, יש שפות שונות לעשות את זה, כן, אם זה מערכות לינאריות, טיימים וריאנטיות, אנחנו אוהבים לעשות את זה במישור התדר, ויש לזה הרבה יתרונות, אבל אנחנו פה מדברים הרבה יותר על מערכות לא לינאריות. אז כאן, אז כבר הזכרתי את המושג של טיימים וריאנטיות. אנחנו נוגע, אם אין צלות מפורשת בזמן, לא פה ולא פה, אז אני יכול להתעלם מהדבר הזה, וזה הדבר שאני הולך לעשות כרגע, אז אנחנו אומרים שהמערכות הן טיימים וריאנטיות, או בלתי תלויות מפורשות בזמן, בסדר? אז ה-T הזה לצורך העניין כרגע אומר שחוץ החוק, יש חוק שמקשר, אם אני יודע את X ואני יודע את Y, אני יודע מה X נקודה, יכול להיות שהחוק הזה משתנה עם הזמן, ואז אני בכלל מדבר על מערכת, בעצם על המון מערכות, כן? בכל זמן זאת מערכת אחרת, כן? זה סיפור אחר לגמרי. אז כרגע אנחנו נדבר על מערכות שהן לא טיימים וריאנטיות, שהן טיימים וריאנטיות, כלומר שהתלות המפורשת הזו בזמן נפלה, ואני לא אגיד על זה כרגע יותר. בסדר? אוקיי, אז עכשיו הגדרנו מערכת דינמית, אני יכול לדבר על יש עוד שפות שאנחנו נשתמש בהן בהמשך הדרך, אבל השפה הזאת של השדות הוקטוריים והשפה הזאת של הבלוקים עם מעגלי משוב, ישמשו אותנו בערבוביה בהתאם לצרכים ולזמן. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להגדיר בעצם את מה שאפשר לקרוא הבעיה הראשונה והיסודית של תורת הבקרה. אז בעצם מה שאנחנו מחפשים, כן, תזכרו, אנחנו מנסים לייצב המטרה שלנו, המטרה הראשונה שלנו, לייצב מערכת על ידי בחירת כניסה מתאימה. אז לייצב מערכת בנקודה, צריך להגיד, על ידי כניסה מתאימה. טוב, אני אסביר בדיוק למה הכוונה כאן. כלומר, אני כרגע מסתכל על המערכת היסודית שלי, x נקודה שווה ל-0 של x ו-u. ואני אפילו לא אטרח לכתוב את הכתיב הוקטורי, הוא אימפליסיט פה, בסדר? ואני מחפש חוק שאנחנו נקרא לו state feedback, או דרך שאם אני יודע, אני אקרא לזה חוק בקרה, חוק הבקרה יהיה איזושהי דרך מתוך המצב למצוא איזושהי פונקציה, בואו נקרא לה לצורך העניין k, שהיא תהיה פונקציה של x ואולי גם של t, אבל בואו נניח לאו דווקא, שיעשה מה? שאם אני אציב את ה-u הזה פנימה, אני אקבל
שהמערכת מיוצבת באיזושהי נקודה. כך שהמערכת ללא הכניסה, או המערכת הזאת, x נקודה שווה ל-f של x עם k של x ואולי גם t, יציבה ב-x0. אז זה איזושהי הגדרה שאני צריך עדיין להגדיר למה אני מתכוון שאני אומר יציבה, אבל אינטואיטיבית מה שהדבר הזה אומר לנו, זוכרים את הרובוט הזה שאני חושב שבטריה שלו כבר נגמרה, אבל בעיקרון מי שרוצה לשחק איתו אחר יוכל. זאת מערכת לא לינארית, אנחנו תכף נראה באיזה מובן היא לא לינארית, זה מין מטוטלת פיזיקלית הפוכה. יש כאן מישהו שלא ראה את המטוטלת באיזשהו מקום בחיים, אנחנו נעשה את זה תכף מיד, את הדיון מלא במטוטלת. אנחנו נראה שהנקודה הזאת שהיא עומדת ככה, היא נקודת שיווי משקל לא יציבה, תכף נבין באיזה מובן, ומה שאני רוצה שאני אומר, לפתור את הבעיה של העיצוב שלה, ולמצוא דרך, למצוא חוק כזה שיקרא משהו על המצב שלה. איך אני למשל קורא את המצב של המערכת הזאת? אז יש לי פה סנסור, כן, זה את החיים קלים, שאומר לי בעצם מה הזווית שלה. או איזושהי פונקציה מאוד פשוטה שממנה אני יכול לשחזר את הזווית שלה. יש לי כאן מין זמן תאוצה, אבל אפשר גם למצוא אותו איכשהו לשערך את הזווית. ואם אני יודע את הזווית, אני בעצם יודע את המצב של המערכת, אנחנו נראה את זה בצורה מדויקת, ואז אני מנסה לייצר אינפוט, שבמקרה הזה הוא אינפוט קצת מסובך, כי הוא נכנס דרך התנועה של הגלגלים. אבל אם הייתי יכול פשוט להפעיל פה מומנט או משהו כזה, אז הייתי בוחר אינפוט שיגרום לנקודה הלא יציבה הזאת להיות יציבה. אז זאת הבעיה הבסיסית הראשונה שלנו, איך מוצאים חוקים כאלה שמייצבים את המערכת בנקודה. אחרי שנלמד לייצב אותו בנקודה, אנחנו נרחיב את הבעיה הזאת לייצוב של יותר מנקודה, כן? לייצב מסלולים שלמים, לייצב דברים כאלה בנוכחות רעש, נעשה ככה שורה של סיבוכים של הבעיה הזאת. זה יקרה, אני מקווה, כמה שיותר מהר, בקצב שאני מדבר עכשיו זה ילך מהר. ואחרי זה נדבר על הרחבות יותר מעניינות של הסיפור הזה, של בעיית הבקרה, בקרה אופטימלית, בקרה סטוכסטית, נתחיל לדבר על דרכים אחרות לחשוב על המתמטיקה של הבעיה הזאת, כהכנה לסיפור הרבה יותר מעניין, נרחיב כמובן את הבעיה של המוצא, נדבר על מצב שאני לא יודע את המצב, אני יודע רק תצפיות רועשות של המצב, אני צריך לשערך את המצב מתוך תצפיות רועשות, זה מביא אותנו לבעיה מאוד מאוד יסודית בהנדסה, לא יודע את המצב, אני יודע, ואז אני צריך לעשות דברים הרבה יותר מחוכמים בשביל לבקר את המערכת מתוך תצפיות רועשות וכן הלאה. אבל זה יביא אותנו בעצם לבעיה הכללית של שאותה אנחנו רוצים לפתור בקורס הזה. כן. לא, אני אומר, במקרה הזה חוק הבקרה לוקח את U להיות פונקציה של X. U באופן כללי זה כניסה למערכת. אבל גם X נכנס למערכת. כן, אבל יש הבדל גדול ביניהם. ההשתנות בזמן שמעניינת אותנו, חוק הדינמיקה שלנו הוא על X בלבד. כלומר, U לצורך העניין הוא משתנים חיצוניים שאני יכול לשלוט עליהם מבחוץ, לעשות מה שאני רוצה. X מתפתח על סמך הדינמיקה של המערכת. אנחנו תכף ניקח דוגמה והכל יהיה יותר ברור. לא שיכול להשתנות בזמן, אני אפילו בלבלתי אתכם כבר ואמרתי שאני יכול לבחור אותו כפונקציה של X, שזה באמת מה שבלבל אותו עכשיו, אבל בעיקרון הוא יכול לכל דבר, אני יכול לשנות את המערכת מבחוץ. אני רוצה לייצב את המערכת, בעיית העיצוב של המערכת, אני רואה שעשיתי את זה מהר מדי, היא בדיוק לבחור U כזה, שאם הוא יודע את X הוא ייצב את המערכת. מה? כן, הכוונה שלי בדבר הזה זה לייצב אותו בלי אני רוצה שהנקודה הזאת תהיה יציבה. אנחנו נראה שזה לא לגמרי טריוויאלי, אני צריך לעשות לו משהו. כי בלי שפתחתי את הבקרה, הוא כמובן לא יציב. אבל בואו נחזור רגע. כן, אז זאת הבעיה היסודית. אבל איך זה קשור למטוטלת? אני לא הבנתי. מיד, בסדר? אוקיי, סבלונות. אז אני... כמה דברים חייב לכם, כן. א', באמת דוגמה פשוטה של מערכת כזאת, אז אני אקח את המטוטלת לכם. וב', להגדיר למה הכוונה ביציבה. אני כבר פחות או יותר אמרתי את זה, ואני רוצה להגדיר את זה עכשיו מחדש בצורה הרבה יותר מדויקת. אני רק רוצה לדעת שאתם כולכם איתי, כי אני הולך קצת מהר.
טוב, אז ניקח אולי באמת דוגמה פשוטה. דוגמה שתלווה אותנו הרבה זמן. המטוטלת המתמטית. אז מה זה מטוטלת מתמטית? אז הרעיון הוא, אני מניח שחלק מכם ראה את הבעיה הזאת פעם. יש לי חוט, או לצורך העניין כרגע נחשוב עליו אפילו כמות, כמו כאן, קשיח. כן, זאת תכף לא נקראת מטוטלת מתמטית, אם בכלל זה נקרא מטוטלת פיזיקלית, כי יש לה מסה על החוט הזה ועוד כל מיני דברים. אבל בעיקרון הבעיה הפשוטה ביותר, וגם אחת הבעיות החשובות ביותר בהיסטוריה של מדע, בלי להגזים יותר מדי, זה ההבנה של המטוטלת המתמטית. המטוטלת המתמטית זאת מסה M שקשורה באיזושהי נקודה, או מחוברת באיזושהי נקודה לקבועה במרחב, לצורך העניין כרגע, ואני כרגע גם מגביל את התנועה שלה לשני ממדים, מה שכמובן לא הכרחי, אני יכול להוציא אותה מהמישור, אבל נניח שנמצאת במישור. ויש כאן פרמטר אחד פשוט שנקרא הזווית שלה מהאנך. וכאן שאני מניח שאורך החוט הוא L, הדבר היחיד שאני רוצה להניח לה שעל המסה הזאת פועל גרביטציה. mg. יש מישהו שרמת הפיזיקה הזאת כבר מפחידה אותו? לא. זה בסדר. אז אנחנו, כשנכתוב את משוואות התנועה של המטוטלת הזאת, אני אזכיר לכם תטא, לצורך העניין תטא זה המשתנה הדינמי שלי. ומשוואת התנועה, הדבר היחיד שבאמת משתנה פה, וכל הפרמטרים שהזכרתי, אורך החוט וקבוע הגרביטציה והמסה וכל הדברים האלה קבועים. אז מה המשוואה? איך כותבים אותה? אז אני אעשה את זה מהר. אז המשוואה היא m L תטא נקודתיים שווה למינוס mg סינוס תטא. נכון? זה הכוח המחזיר הזה. ובואו נניח לצורך העניין כרגע שיש לי גם חיכוך. כלומר שהמטוטלת הזאת נעה עם חיכוך לינארי, זה איזושהי אידיאליזציה פיזיקלית בעצמה, שפרופורציונית למהירות. נניח שיש פה עוד מינוס איזשהו מיו תטא נקודה. בסדר? שמיו זה מקדם החיכוך. אז אני לא אוהב את כל הקבועים האלה, אז בואו נניח זה לא ממש משנה, יש כאן בעצם רק שני קבועים שבאמת מעניינים אותי. זה G חלקי M, L חלקי, אני יכול לחלק ב-ML את הכל, ואני אקבל תטא נקודתיים, שווה למינוס איזשהו קבוע אחד, בואו נקרא לו K סינוס תטא, מינוס איזשהו קבוע שני, בואו נקרא לו B, זה לא בדיוק מיו, זה מיו חלקי ML, מינוס B תטא נקודתיים, בסדר? פשוט חילקתי, למי שלא, ה-K הזה זה לא ה-K שכתבתי קודם, זה סתם קבוע, זה G חלקי ML, וה-B הזה זה מיו חלקי ML גם כן. בסדר? עכשיו זאת משוואה דיפרנציאלית, אני יכול, שהיא באיזשהו מובן הומוגנית, תכף אני אגיד למה, והיא לא לינארית, נכון? אני יכול תטא נקודתיים פלוס K סינוס תטא, או נכתוב את זה בסדר המקובל, כן, תטא נקודתיים פלוס B תטא נקודה פלוס K סינוס תטא שווה ל-0. משהו לא בסדר? אוקיי. מה? כן, סליחה. טוב שמישהו עוקב אחרי אלגברה. אוקיי, נכון, זה G חלקי. זה באמת הפרמטר החשוב פה, שישלוט לנו לחלוטין על כל העניין. יכולתי גם את B להגדיר עם M, אבל לא משנה. אז G חלקי זה באמת הקבוע המעניין פה, שקובע את זמן המחזור וכל הדברים מעניין. אבל אז איך שרואים כזה דבר? אז דבר ראשון אני כמו שלימדתי אתכם, בואו נניח אפילו לצורך העניין כרגע שנעשות את זה לגמרי קל, B שווה ל-1 ו-K שווה ל-1. סתם נפשט את החיים. אז
איך נראה מרחב המצבים שלי? אז קודם כל, זאת משוואה מסדר שני, נכון? משוואה מסדר שני, ואני דיברתי על מצבים כמשוואות מסדר ראשון. אז איך מעבירים משוואה מסדר שני משוואה מסדר ראשון? מה? אינטגרציה. ייתן אינטגרלי פה. האמת שזה דבר הרבה יותר פשוט. אם אני אגדיר את המצב, המשתנה הראשון בתור תטא, ואת המשתנה השני בתור תטא נקודה, כמו שתמיד עושים, אז הוקטור הזה, תטא נקודה, נותן לי שני משתני מצב. מה היו המשוואות פה? כן, אז אני רוצה לעשות את זה בצורה הזאת, כן, אז x1 נקודה זה מה? זה תטא נקודה, אז זה פשוט x, כן, תטא נקודה זה פשוט x2, נכון? לפי ההגדרה שלי. כלומר, צורך עניין f1 של x זה פשוט x2, נכון? והמשוואה המעניינת שנשארה זה x2 נקודה. x2 נקודה, זה המשוואה הזאת, זה תטא נקודתיים, אז זה יהיה מינוס bx1 מינוס k סינוס תטא, שזה סינוס x1. סליחה, מינוס bx2 סינוס x1, נכון? זאת המשוואה שלי. לא טעיתי. אז זה כאילו ה-f2 שלי. f2 של תטא ותטא נקודה, או של, בצורה שלי זה x1 ו-x2. פעם אחת צריך לעשות את זה עד הסוף. בסדר? אז אם אני ארצה לצייר את השדה הזה, כן, השדה הוקטורי שמוגדר על ידי שתי המשוואות האלה, איך זה ייראה? אז נצייר פה את שני המשתנים שלי. זה יהיה x1, שזה תטא, להזכירכם. וזה יהיה x2, שזה תטא נקודה, נכון? אז איך נראה השדה? אז בשביל לצייר דבר כזה, דבר ראשון שאני עושה זה מחשב את נקודות השבט, נקודות שיווי משקל. מה נקודות שיווי משקל? אני אעשה את זה יותר לאט עד שאני אמשוך משקול אמיתי. אז זה שתי הנקודות שבהן ה-F'ים האלה מתאפסים. אני עושה את זה אינסוף נקודות. אז קודם כל, הנקודה הראשונה, תזכרו שזאת זווית, כן? אז אני אזכור רק שהזווית, תטא, היא מעניינת אותי בתחום 0 עד 2 פאי. נכון? כי מעל 2 פאי זה חוזר לו. אז זאת קורדינטה הזוויתית. תטא נקודה לעומת זאת לא חסומה, נכון? יכולה להיות חיובית ושלילית וגדולה כרצונית. נכון? זאת הנראות הזוויתית. אז מה קורה פה? אז יש לי נקודה אחת יציבה, נקודות שיווי משקל, בתחום שמעניין אותי, זה הנקודה x1, x2 שווה ל-0, 0, נכון? ומה הנקודה השנייה? נכון, כי סינוס מתאפס גם ב-0 וגם בפאי, בתוך התחום הזה, נכון? ואז הנקודה השנייה, זאת הנקודה הראשונה, והנקודה השנייה, x1, x2, השנייה, כן, היא 0 פאי. היא פאי 0, סליחה. נכון? אז אם אני אסתכל, אז כמובן אז הדבר שנוח לעשות פה, שמציירים את זה, אני מניח שרובכם ראה את זה כבר פעם, אז אני אעשה את זה בכל זאת. אני אצייר פה את פאי, אני אצייר פה את מינוס פאי, וזה תחום החיים של מרחב הפאזה שלי, כן, מרחב הקונפיגורציות, מעבר לזה זה לא ממש מעניין אותי. ומה אני מקבל? אני מקבל שזאת נקודה שבט אחת, וזאת, שזה בדיוק זאת, אותה נקודה, היא נקודת שבט שנייה, ואם תציירו את קווי השדה, אז תראו שפה הם נראים כמין דברים כאלה, ופה באיזשהו שלב, יש פה את התופעה המעניינת הזאת, מין עין כזאת, אבל זה לא, זה סימטרי, זה מגיע למקסימום ב-0. ככה בערך. שהנקודות האלה, זה אמור להיות נקודה אחת.
הנקודות האלה הן נקודות שאנחנו נראה תכף שהן לא יציבות, והנקודה הזאת כן יציבה. אם אין חיכוך, דרך אגב, זאת אומרת, אם B הוא 0, אז אני מקבל שפה זה פשוט מעגלים שמסתובבים סביב הדבר הזה, וככל שאני הולך יותר רחוק, המעגלים האלה נעשים יותר אליפטיים. אני בעצם מסתובב ככה. אלה סיבובים, ושאני... אם החיכוך יעשה לנו משהו אחר, הנקודה הזאת, פה אני מקבל שהכיוון הזה הולך ככה, והכיוון הזה הולך ככה. כלומר, המעגלים פה... סליחה, אני אפוך בדיוק מה שציירתי. ככה, וככה. אם החיכוך יש ספירלה, הן יורדות אקספוננציאלית ל-0 בסופו של דבר. אבל אם אין חיכוך, אז זה פשוט יהיה מעגלים. אני כרגע שהם מסתובבים בצורה כזו. אני ציירתי את זה לא נכון, ספירלות הולכות הפוך. הולכות ככה. אז קורה פה משהו, כן? והקו הזה שמפריד, כאילו, אותה נקודה שמביאה אותי ממש עד למעלה, מעלה את המטוטלת לנקודה הלא יציבה, יש פה איזה קו כזה, שנקרא, קוראים לו הספרטריקס, כי הוא מפריד בעצם שני התנהגויות שונות לגמרי של המערכת, מתנועות כאלה, תנועות שהמטוטלת חוזרת על עצמה, שזה שקול בעניין הזה לתנועות כאלה, נכון? תטא חסום בין שני ערכים, זווית מקסימלית ומינימלית, ואני כלומר חוזר על עצמי, אז זה נראה ככה, כאן הזווית מהירות היא חיובית, כאן המהירות היא שלילית, וכן הלאה. אבל כשאני עובר את הקו הזה, אני מתחיל לעשות דברים כאלה, נכון? והמסלולים האלה באמת נראים ככה, הם עולים, והתטא כל הזמן גדל כאילו, או שהם הולכים ככה. והנקודה הזאת, כמו שאתם רואים, לידה המסלולים נראים ככה. ככה. כלומר, זה נראה כמו היפרבולות באופן לוקלי, ולכן הנקודה הזאת אנחנו נראה בהמשך הדרך, תכף נראה שהיא נקראת נקודה אליפטית, אם אין חיכוך, כי המסלולים יוצרים אליפסות פשוטות, ואם יש חיכוך אז זה נקודה אליפטית יציבה ואני מתכנס אל הנקודה. והנקודה הזאת, שזאת הנקודה הזאת בדיוק, שחוזרת על עצמה אינסוף פעמים על הציר הזה של תטא, היא נקודה לא יציבה היפרבולית. זה נקרא סאדל פוינט, נקודה תוקף. כיוון אחד אני נע כאן, כיוון שני אני נע כאן, כאן כאילו שתי אסימפטות, לא צוחקת אותי הנה, לא צוחקת אותי הנה. בכיוון הזה המערכת היא דוחה, ובכיוון הזה המערכת היא מושכת. ככה וככה. זה נקרא נקודה תוקף. לפעמים, כי זה מזכיר קצת עוקף של סוס. אז יש כיוון אחד שזה מינימום, כיוון אחד שזה מקסימום. עכשיו, כל זה כבר ראיתם, אני מבין, הרבה פעמים. עכשיו, אז זה התיאור של מרחב הקונפיגורציות שלי, והשאלה המעניינת, אז כמובן שלפתור את המערכת הזאת אני יכול באופן פורמלי תמיד, איך אני פותר את זה? זאת מערכת בסדר ראשון, אני יכול לעשות לה אינטגרציה, ואני יכול באופן אינטגרציה נומרית לפתור את כל התכונות של המערכת. אז זה הייתה תשובה גם לשאלה שלך מה זה מטוטלת, או איך זה קשור למטוטלת, וגם מצאנו כאן בעצם שני דברים, כן, את הנקודות שיווי משקל, תאמינו לי שהמשוואות של הדבר הזה לא שונות באופן כל כך דרמטי ממה שכתבתי כאן. הדבר הכי שצריך להחליף זה לא מסה נקודתית, אתה צריך להחליף את זה במומנט האנרציה של הגוף הזה, ולכתוב את המשוואות בצורה קצת אחרת, אבל זה נראה מאוד מאוד דומה. זה נקרא מטוטלת פיזיקלית, זה לא מטוטלת מתמטית, אבל מעבר לזה זה ממש דומה. והבעיה שלנו כרגע זה לייצב את זה בנקודה, לא בנקודה הזאת, שזה יציב להפליא, אלא בנקודה הזאת, זה הנקודה ההיפרבולית. איך אני מייצב את זה? אני צריך לעשות משהו, זה לא יקרה לבד. אני מפעיל עליו אני צריך להפעיל איזשהם כוחות, וזה ה-U שלי. מה הדבר שאני רוצה להפעיל על המערכת הזאת? כאן אני אעשה את זה בעזרת הגלגלים, כרגע אני מתעלם מהגלגלים. נניח שאני יכול להפעיל קצת כוח על הדבר הזה מלמטה, מומנט על הציר הזה. איך צריך להראות המומנט הזה כדי שהנקודה הלא יציבה תהפך לנקודה יציבה? אז זה עדיין לא הגדרתי יציבות. אז אחרי שעשינו את הדוגמה הזו, ושנשים אותה בצד. מה? איזה חיכוך? לא, במקרה הזה החיכוך עם האוויר הוא לא זניח, אבל החיכוך היותר חשוב פה זה החיכוך הפנימי של המערכת, כן, הגלגלים והחיכוך, כל הצירים האלה וכל הדברים אחרים שיש פה. החיכוך עם האוויר פה הוא לא אפס כמובן, אבל הוא לא מה שעושה לנו את העבודה.
במקרה הזה. אוקיי? אז אני יודע שאני אומר דברים שחלקכם מוכרים, אני אגיד אותם מהר. אז אמרנו עוד משהו פעם הקודמת שאני רוצה להיות בטוח שכולנו שאנחנו זוכרים. אנחנו מסתכלים על נקודות שיווי משקל כאלה של מערכת לא לינארית, ואנחנו עושים להן לינאריזציה. לינאריזציה אומרת שאני לוקח אז אני לוקח עכשיו מערכת כזאת x נקודה שווה ל-f של x, ואני מפתח אותה סביב x0, ואני מניח ש-f של x0 זה נקודת שיווי משקל, כלומר ש-f של x0 שווה, שזה x0 נקודה כאילו שווה ל-0, נכון? אז סביב x0 אני יודע ש-f שווה ל-0, ואני עושה פיתוח לטור טיילור מסדר ראשון של הדבר הזה, x ואז x נקודה, שזה בעצם x מינוס x0 נקודה, יהיה שווה ל-f, זה יהיה שווה, כן, ל-f של x0, ועוד מה שקראתי, מטריצת היעקוביאן של f, df ו-dx, אנחנו מסמנים את זה ככה, אני אזכיר לכם מה זה בנקודה x0 כפול x מינוס x0, ועוד איברים גבוהים יותר. איברים גבוהים יותר, זאת אומרת, תלויים בחזקות גבוהות יותר של ההפרש הזה בין x ו-x0. עכשיו, מכיוון שהנחתי, כן, שהדבר הזה, df ל-dx, המטריצה הזאת, היא בעצם מטריצה של נגזרות df1 ל-dx1 עד dfn ל-dx1, סליחה, df1 ל-dxn, dfn ל-dx1 עד dfn ל-dxn, ואני לוקח את כל הנגזרות האלה, קודם מחשב אותן ואחר כך מציב x שווה ל-x0. ולמטריצה הזו אנחנו קוראים היעקוביאן, יעקוביאן של המערכת, זאת מטריצה n על n, והיא בעצם, לדבר הזה אני קורא הקירוב הלינארי או המשוואה הזאת, כן. אז מה שקיבלתי כאן זה בעצם ש-x מינוס x0 נקודה, שזה x נקודה, כי x0 נקודה זה 0, אז קיבלתי ש-x נקודה שווה פשוט ליעקוביאן הזה, df ל-dx, ב-x0 כפול ל-x מינוס x0, אני יכול לכתוב על זה כ-x מינוס x0 נקודה, אותו דבר. וזאת מערכת לינארית. זאת מערכת מהצורה שאנחנו קראנו לה לינארית, x נקודה שווה לאיזושהי מטריצה כפול x, שהמטריצה הזאת היא פשוט אותה מטריצת יעקוביאן. אוקיי, זאת נקראת הלינאריזציה של המערכת בנקודה x, כרגע עוד אין לי אינפוט בכלל. אז זה דבר שהוא כרגע צריך להיות ברור לכולם. והשאלה הראשונה שלי זה מהי הלינאריזציה למטוטלת, בשתי נקודות שיווי משקל. אז בואו נסתכל רגע על הלינאריזציה הזאת עבור המטוטלת. אז אני מקבל שאני צריך להסתכל על מטריצת יעקוביאן בשתי הנקודות, נכון? אז עבור המטוטלת, כן, אז מה יש לי כאן? df1 ל-dx1, מה אמרנו? 2 ל-dx1, אתה מתבלבל בסדר פה, df1 ל-dx2, df2 ל-dx1 ו-df2 ל-dx2. אז המטריצה הזאת עבור המטוטלת, כמו שאתם יכולים לראות בקלות, זה פה, df1 ל-dx1 זה 0, df1 ל-dx2 זה 1, נכון? זו מטריצה 2 על 2, כן, לא צריך להתאמץ יותר מדי. df2 ל-dx1 מה זה? זה f2, נגזר לפי x1, זה הנגזרת של מינוס סינוס, זה קוסינוס, נכון? זה k קוסינוס. אז אני מקבל פה k קוסינוס. לא, הנגזרת של מינוס סינוס זה מינוס קוסינוס, כן.
מינוס k קוסינוס x1, והנגזרת של f2 לפי x2 זה מינוס b. אוקיי, אז עכשיו אני אציב את שתי הנקודות שלי, ולצורך העניין נסתכל כרגע עבור k שווה ל-b שווה ל-0, אז הנקודות, אני אקבל ש-a1 או a0,0 לצורך העניין, היא 0, 1, מינוס 1, 0, נכון? ו-a פאי 0 זה 0, 1, 1, 0, נכון? עבור k שווה ל-b שווה ל-0, ומקרים יותר מסובכים אני שולחים לצייר את זה לבד. שימו לב לדבר המעניין, כן, אז אנחנו ראינו כבר, אז הלינאריזציה פה נותנת שדה שהוא מאוד מאוד פשוט, כן, אני יכול להשוות את הלינאריזציה לשדה. מה? סליחה, לא k שווה 1. צודק. 100%, אני עושה דברים מהר מדי. עבור k שווה 1 ו-b שווה 0. אוקיי. k שווה 0 יראו לנו את המתודלת לגמרי. זה אומר שאין גרביטציה. אז שתי המשוואות האלה, 0, 1, מינוס 1, 0 ו-0, 1, 1, 0, זה בעצם כל ההבדל, כמו שאתם רואים, בין הנקודה הזאת ללא חיכוך והנקודה הזאת ללא חיכוך. איך מזה נובע שאחת היא יציבה ואחת היא לא יציבה? איך אני רואה את זה? נכון, אז אני מניח שחלק מכם ראה את זה. אין לי כאן כרגע אנשים שלא ראו את זה, נכון? מה איתך? את הקשר בין היציבות בין הערכים עצמיים של הלינאריזציה. לא ראית, אוקיי. אז אני אעשה את זה בזמן שאני נגמר. אני לעשות את זה לפני הפסקה. אבל יש שני דברים שאני רוצה להגיד עכשיו על מערכת הלינארית. שאני אעשה את זה מיד אחרי ההפסקה. אני אכתוב שני דברים. א', אני אעשה את זה ממש מהר. הפתרון של המערכת הלינארית, יש לי מערכת שאפשר לכתוב אותה. כן, מערכת לינארית הומוגנית ללא כוח חיצוני, פשוט דבר כזה, וקטור שווה למטריצה קבועה כפול וקטור. מה הפתרון שלה? איך זה נראה בזמן? מה האינטגרל שלה? כן, אז אנחנו יודעים מה האינטגרל שלה. אם זה היה סקלרי, כן. אם זה היה חד-ממדי, x נקודה שווה ל-ax, אז זה אקספוננט, נכון? זאת אומרת, הפתרון של המשוואה הזאת, הסקלרית לפחות, זה e בחזקת a כפול t, x של 0. נכון? מה שיפה באקספוננט, שזה נכון גם כש... בדיוק אותו פתרון עובד גם כש-a היא מטריצה. הדבר היחיד שאני צריך להבין זה מה כתוב שם. אז מה כתוב שם ש-a היא מטריצה? מה זה אקספוננט של מטריצה? זה בדיוק הדבר שיעשה את זה נכון. כלומר, אני אגדיר את זה כך, שברור שאקספוננט של מטריצה, יש שם דרך נכונה להגדיר אותו. או איזושהי פולינום של מטריצה, יודעים את זה? מטריצה ריבועית. אני יודע לפעול מטריצה בעצמה, נכון? אז a קיים, a בחזקת 0 זה i, a בחזקת 2, a זה a, בחזקת 1 זה a, a בריבוע זה a בריבוע, וכן הלאה. אני יודע להגדיר את כל החזקות של a, נכון? a בחזקת k זה פשוט a, כפול a k פעמים, נכון? אז אני יודע להגדיר חזקות, ולכן אני יודע ש-k של a כמובן, k אפילו טבעי. אז אני כולל 0, אני יכול להגדיר גם a בחזקת 0 בתור 1, אני מגדיר אותה כמטריצה יחידה. ולמטריצות n על n, תזכרו, a תמיד שייכת לי n על n, כמטריצות ריבועיות. אז אני יכול להכפיל אותם כמה פעמים שאני רוצה בעצמם, ולכן אני יכול להגדיר כל פולינום שלהם, נכון? זה קל מאוד, קומבינציה לינארית של חזקות של מטריצה, ולכן אני יכול להגדיר גם תורי חזקות שלהם, נכון? באופן לגמרי טבעי. כלומר שהיא בחזקת מספר z נגיד. זה 1 פלוס z, פלוס z בריבוע חלקי 2, לכן הלאה, אולי נגדים, פלוס z חזקת k חלקי k עצרת, פלוס פלוס, כן? אז אני יכול להגדיר עכשיו את כל החזקות האלה עבור מטריצה, אז היא בחזקת מטריצה, יהיה פשוט i פלוס a
פלוס חצי a בריבוע, פלוס וכן הלאה, פלוס חלקי k עצרת, a בחזקת k, ואני יכול להגדיר את הטור של המטריצות עד אינסוף. אז ככה אני מגדיר אקספוננט של מטריצה כמטריצה ריבועית, זה סכום של מטריצות ריבועיות, שהיא פשוט סכום טור הזה. כלומר, צריך להיות מסוגל להגיד משהו על התכנסות של זה, אבל אני אשאיר את זה כרגע בצד, ונתכנס לכל מטריצה, בדיוק כמו שאקספוננט מתכנס לכל מספר. אוקיי, אז בואו עכשיו, אם זה נכון, אז אני גם יודע להוכיח שזה באמת הפתרון. כי אני יודע לגזור, כן, אז E בחזקת AT, E בחזקת AT זה פשוט I פלוס A כפול T, ומטריצה זה סקלר, אז אין לי בעיה עם זה, נכון? שוב, מטריצה A כפול T, חצי A בריבוע T בריבוע, וכן הלאה. אז זה פשוט הטור החזקות שהוא פונקציה של הזמן. עכשיו אם אני צריך לגזור את הדבר הזה, צריך להראות שזה באמת הפתרון, מה אני עושה? אני גוזר איבר איבר, כן? אני גוזר איבר איבר לפי T, זה מאוד פשוט. אז הנגזרת של I לפי T היא 0 כמובן, הנגזרת של זה ייתן את A, הנגזרת של זה ייתן את A בריבוע, וה-2 ירד יהרוג את החצי ויהיה T. אני גוזר רק לפי T, כן? לא עושה שום דבר למטריצות, ואני אקבל את הטור שהוא בדיוק מקיים את המשוואה הדיפרנציאלית שלה. פשוט על ידי הגדרת הנגזרת של סכום, בלי שאני מתאמץ יותר מדי, גזירה ישירה של הטור הזה, ואני בעדה שאני גוזר פשוט לפי T כל פעם, נותן לי פשוט שזה מקיים את המשוואה. ומי שלא השתכנע שלא גדול סוכר. נעשה הפסקה של 10 דקות? נמשיך הלאה, כי אני רוצה, התכוונתי להגיד כבר בציבות ביחד, אבל אני רוצה מיד לעשות את זה אחר. אז זה דבר שכולם צריכים לדעת, המשוואות האלה נפתרות על ידי אקספוננט. ש-x0 כמובן תנאי התחלה, ואם אין 0 זה יישאר 0.
מה אני אעשה בשבוע הבא? זה לא שבוע הבא, זה עוד שבועיים, אבל... לא לשבוע הבא? לא, בשבוע הבא אני אספור. אמרת יש כנס פנימי כאן, זה עוד שבועיים? לא, מאמצע נובמבר, בשבוע של 11 נובמבר. עוד שבועיים, אבל... בשבוע הבא יכול להיות לדור. אבל לא כדאי לאמון כל הסטרנטים. אני מחפש את הנקודות שבהן הנגזרת מתאפסת כווקטור. אוקיי. ואז אני מקבל משוואה פשוט מערכת משוואות אלגברית. נכון? שצריכות להתקיים ביחד. כן, אבל מה מפריד בין יציב ולא-יציב? עד עכשיו לא אמרתי את זה. אני רק אמרתי מה הייתה את השיפט. ביציבות אני אגיד מיד. אני רוצה לדבר על זה עכשיו. אם תקרא לכולם, תגיד להם שאנחנו משווים. טוב, מכיוון שאנחנו בחברה כזאת אינטימית ומתקדמת, אני אדלג כרגע על כל ההגדרות הסטנדרטיות, הקלאסיות של יציבות, זאת אומרת, יש יציבות של מערכות לינאריות, ואני אגיע אליהם אחר כך בתור מקרה מיוחד של מה שאני הולך להגדיר עכשיו. בכל זאת, עמי יושב פה, אי אפשר לשמר אותו לגמרי. אז אני צוחק, לא רק עמי, אני מניח שכולכם חוץ ממך אולי, ראיתם באיזשהו מובן כבר את המושג של יציבות של מערכת לינארית בעזרת ערכים עצמיים, אנחנו נגיע לזה תכף. הדבר הזה, דרך אגב, קצת מטריד אותי שלא כולם ידעו את זה ממש, אבל זה כתיב שאנחנו נשתמש בו הרבה מאוד, כן, האקספוננטים של מטריצות וכאלה דברים. אני כרגע
מי כאן ראה התמרת לפלס באיזשהו מקום בחיים? פחות או יותר כולם? ויודעים גם לעבוד עם זה? אז מה התמרת לפלס של זה? טוב, נשאיר את זה כרגע. נגיע לזה עוד. אני כרגע עוד לא צריך את התמרות לפלס, האמת היא שאני גם לא אצטרך רוב הקורס, כי אני באמת עושה דיון במערכות לא לינאריות באופן כללי, אבל פה ושם זה מאוד עוזר. להכיר את התיאוריה בתחום התדר, אנחנו נזכר שנדבר על מסנן קלמן וכל מיני דברים כאלה. אז אמרתי לכם איך עושים לינאריזציה, כן, תזכרו, אני פשוט לוקח את הקירוב הלינארי של המערכת שלי. נהיינו פיתוח מסדר ראשון גם ב-X וגם ב-U באופן כללי, וכרגע עשינו את זה רק ב-X. ואני לוקח ואני בדרך כלל עושה את זה, כרגע עשיתי את זה עושים נקודות שבט, נקודות שהן נקודות שיווי משקל, כך שהאיבר הראשון היה 0 בפיתוח טיילור של ה-X. אם לא, אני צריך להיות יותר זהיר. למה אני מתכוון שאני אומר לינאריזציה? נתחיל את הדיון הזה כרגע. באופן עקרוני, אני יכול תמיד להסתכל על הדינמיקה הלינארית ועל הסטיות ממנה, כן? ולעשות לינאריזציה בסדר ראשון, גם כשהמסלול נע. וזה דבר שאנחנו עושים באמת. אבל כרגע, מכאן שאני מדבר על נקודה יציבה, על נקודה שאני לא זז בה, אז הלינאריזציה היא פשוט פיתוח טיילור והכל הוא מאוד פשוט. אם יש תנועה, הייתי רוצה לראות מה הסטיות מהתנועה הלינארית או מהתנועה המוצעת, ולזה אני אקרא לינאריזציה של המערכת. אז אני רוצה להגדיר יציבות באיזשהו מובן אינטואיטיבי. אני רוצה להגדיר מה שנקרא יציבות ליאפונוב. ליאפונוב היה מתמטיקאי רוסי שחי ככה במאה ה-19, התחילת המאה ה-20, ועשה הרבה דברים שאף אחד לא הבין בזמנו. חי גם לא כך הרבה שנים, ורק אחרי מותו הבינו כמה שהוא היה אמר דברים חכמים. זה כמו גלוע. אני לא הייתי שם אותו בתחת גלוע של גלוע, אבל הוא בלי ספק עשה דברים חשובים לבד כזה בעולם, שאף אחד לא הבין, ואחר כך בכלל היו כמה אנשים כאלה, בירקוף ופואנקרה, וכמה אנשים שם בסוף המאה ה-19 והמאה ה-20, שהבינו לעומק דברים על מערכות לינאריות, על מערכות דינמיות, שלקח זמן לאנושות לתפוס אותם, אבל בסדר. אבל ליאפונוב התעניין בהנדסה, והתעניין בין היתר באמת בבעיות האמיתיות של בקרה, עשה כמה דברים די חשובים. ואנחנו נזכיר אותו כי התורה שלו חזרה לחיים באיזשהו מובן בשנים האחרונות, ואנחנו נראה שהמושגים שאני עכשיו אגדיר ילוו אותנו לאורך כל הקורס בכל מיני צורות משולחות ומתחכמות, אני מקווה. ובקורס הבא אני אפילו אחבר את זה עם תורת האינפורמציה, אבל זה כבר לא עכשיו. אז אם הייתי רוצה להגדיר במובן הכי אינטואיטיבי מבחינתכם, להגיד שזה יציב פה, מה הייתם רוצים להגיד בעצם? אבל ראיתם שפתחתי את זה, אולי עוד עובד, אפשר אולי עוד לעשות את זה, אחרי שתלמדו לתכנת את זה בעצמכם ושחקו עם זה לבד בבית, אבל בעיקרון שזה יציב, אני אעשה את זה עוד פעם. אופס, זה דבר מסוכן מאוד, אז לא חשוב. אתם רואים שהוא לא ממש יציב. הוא זז סביב איזושהי נקודה. הדבר היחיד שבאמת מעניין את המערכת הזאת זה לייצב את הזווית. נכון? כל השאר עוד דורש שיפורים. אז לא חשוב, לא התכוונתי. לא התכוונתי לשפוך לי את הקפה, אבל זה, כמו שראיתם, אני שפכתי את הקפה, לא? אבל כמו שאתם מבינים, הוא לא ממש עומד יציב, נכון? הוא נמצא באיך זה תחום, נכון? אז איך היינו רוצים להגדיר את זה, מתמטית? אז הרעיון הוא, אנחנו נאמר ש-x0 היא נקודה יציבה של הדינמיקה הפשוטה כרגע, x נקודה שווה ל-f של x. כן, אז כרגע אני מדבר על משתנה אחד בלי אינפוט וכל הדברים האלה, פשוט הדבר הכי אלמנטרי. עם מה? אז אם אני רוצה באיזשהו מובן להגדיר מתמטית, כמו שלמדתם באינפי, אני יודע מתי זה היה הפעם האחרונה עשיתם את זה, באיזושהי צורה באמת הגדרות כאלה מתמטיות ברורות של המושג של יציבות לוקלית, כן, בין נקודה מסוימת.
הרעיון שבא לידי ביטוי, אם קצת חושבים על זה, זה שקיים איזשהו כדור סביב הנקודה הזו, שהיא מה? נראה שהכדור הזה יש לו איזה רדיוס R. אני רוצה להגיד שהמערכת יציבה, שימו לב, כשאני אומר כדורים, הכל ב-Rn, כן? אז כדורים אוקלידיים, מרחק נורמה L2, אף אחד שלא יתחכם לי כרגע. אפשר אחר כך לנסות להכליל את זה לכל מיני נורמות אחרות, ובאמת תורת הבקרה הרבה מאוד עושים את זה, אבל כרגע אנחנו מדברים על כדור ב-L2, בנורמה אוקלידית. מה אני רוצה שיקרה? אז הייתי רוצה, שא' קיים איזה כדור גדול, שאם אני אגיד שהמערכת יציבה סביב הנקודה הזאת, זאת נקודה x0, אז דרך אגב אני מסמן מכאן ואילך כדור ברדיוס r סביב x0, ויש סימון של מה? כן, של אוסף כל הנקודות x, כך ש-x מינוס x0 נורמה אוקלידית בריבוע, לא חשוב קטן או שווה מ-r בריבוע, בסדר? זה סימון. הכדור הסגור. עכשיו אני אפתוח אותו, זה לא משנה. בסדר? זה ביסוד יהיה הסימון שלי כרגע, כדור סביב r. כדור סביב x0 ברדיוס r. בסדר? אז הטענה שלי שקיים איזה r גדול מ-0, כך שבתוך הדבר הזה הוא יציב, אם לכל r שקטן ממנו, לכל r שקטן ממנו קיים r אחר, אז בואו נקרא ל-r הזה r0 לצורך העניין כרגע. אז נאמר שהנקודה x0, נקודה יציבה לוקלית, בכדור ברדיוס r0, סביבה, של הדינמיקה הזו, זאת אומרת שיש איזשהו כדור כזה, כך עכשיו אני אומר משהו כזה מתמטי, כך שלכל r קטן מ-r0, אם, עכשיו מה שאני עושה זה הגדרה, כן, הגדרה מתמטית, x0 תהיה נקודה יציבה בכדור ברדיוס r0 נקודה r0 גדול מ-0, אם לכל r שקטן מ-r0, קיים r קטן, r קטן גדול מ-0, מן הסתם קטן מ-r0 גם כן, כך שאם x של 0 שייך ל-br של x0, אז לכל t גדול מ-0, x של t שייך ל-br. זאת ההגדרה המתמטית קצת מפתיעה הזאת, אבל מה בעצם הכוונה? לא מפתיע. מאוד אינטואיטיבית. זאת אומרת, תנו לי איזשהו R, נצייר אותו בצבע אחר. נניח כדור כזה. זה R, כרגע, בתוך הכדור הגדול. לכל R גדול נפס בתוך הכדור הגדול, קיים R קטן, שרצו שיהיה גם קטן ממש, קיים איזה BR, זה יהיה R הקטן, כך שאם אני התחלתי פה, אני לא אצא מזה. כלומר שאם הנקודה הראשונה הייתה פה, אז אולי המסלולים יהיו כאלה, אבל אף פעם לא יצאו מה-R הגדול. בסדר? זה מה זה אומר. כלומר, וזה נכון לכל R גדול, שהוא קטן מה-R0. אם זה נכון לכל R גדול שקיים R קטן, שאם התחלתי בו אני לא יצא מה-R גדול, אני אומר שהנקודה x0 יציבה. במובן לי אפס. שימו לב שיציבות די חלשה. אני פירוש לא אומר שהוא יישב תמיד ב-x0, אני רק אומר שאם התחלתי מאוד, אם אני רוצה להישאר קרוב, יש איזה R קטן שאם יתחיל קרוב יותר, אני לא יוצא מה-R גדול. בוא להגיד, יכול להגדיר את הכדור להיות כל העולם. עכשיו, אם R0 הולך לאינסוף, אז אני אמר שזה יציב גלובלי, כן? זה מה שאת מתכוונת לו. טוב, במקרה הזה הוא יציב, נכון, את צודקת. לא, זה לא נכון. זאת אומרת, יש R גדול, למשל 90 מעלות במקרה הזה, שבו אני לא יוצא אף פעם. אבל אני רוצה שזה לכל R קטן מ-R גדול, לכל R כזה, אני אוכל להגביל אותו. זה לא מספיק טוב. אז תקחי זווית של 10 מעלות, זה כבר לא מתקיים, נכון? זאת אומרת, זאת לא יציבה. אני אציין שהמערכת הזאת יציבה בכדור ברדיוס R0, אם לכל מעגל כחול שאני אצייר בפנים,
קיים מעגל ירוק שאני נמצא בפנים, שאם התחלתי בו, אני לא יוצא מהגדול. לא, אבל אז יכול להיות שאני אתחיל פה, מיד יצאתי מהגדול. כלומר, אני כבר לא מקיים את התנאי שלי. נכון? ברור לגמרי שהר קטן צריך להיות קטן מהר גדול, אחרת אני סותר את עצמי מיד. כי בזמן 0, כן, הנחות שכל מסלולים רציפים, כן. בזמן 0 אני כבר מחוץ להר הגדול. או בזמן אפסילון. אז אני לא יכול, ברור שהר קטן נובע מיד שזה חייב להיות נכון. אבל אחרת אני מיד סותר את עצמי. פחות רועשים, כן. זאת אומרת שאני יכול לייצב אותו גם בכדורים מאוד מאוד קטנים. אבל אני לא דורש כרגע שאני בהכרח מתכנס אסימפטוטית לנקודת השפל. אבל אין לך איזושהי נקודה שבה אני יכול לבטל, יש לך איזו נקודה שבה לא. אתה צודק לגמרי שמה שאני אומר עכשיו יהיה בעייתי אם יש לי רעש. אם יש לי רעש, אז הדבר הכי טוב שאני יכול לצפות לו זה שאני אהיה יציב עד כדי הווריאנס או סטיית התקן של הרעש או משהו מסוג הזה. בכלל זה נשים שם איזה תנאי הסתברותי, ואנחנו נגיע לזה עוד. שם זה כבר נעשה הרבה יותר דין אם יש לי רעש. אני צריך להגיד שבהסתברות אני לא אצא מכדורים יותר מדי רחוקים וכן הלאה, אבל רעש תמיד יכול לקחת אותי לקיבינימט באיזשהו סיכוי קטן. נכון? אני צריך באיזשהו מובן לדאוג שאני לא אקבל בעיטות גדולות מדי שיש לו סיכוי. נכון. כלומר, תני לי איזשהו R, סנטימטר, מעלה, אני אמצא R מספיק קטן, שאם התחלתי בו אני לא אצא מהסנטימטר. אני יכול שאני אברח מהכדור הקטן, אבל אני לא אצא מהכדור הגדול. בסדר? זה הכל. למה ההגדרה הזאת מעניינת? אז קודם כל, זאת ההגדרה. ואנחנו עכשיו נייצר סדרה של משפטים שחשוב שהן בעצם שיטות שיביאו אותנו שהן גם פרקטיות, כלומר איך באופן עקרוני אני מבטיח לעצמי, ייתנו לנו בסופו של דבר גם חוקי בקרה שיקיימו את היציבות במובן הזה של יפנו. אני רק רוצה להוסיף עוד שתי הגדרות פשוטות שנובעות מזה, אם אני חושב לעצמי לכתוב, כן. אז אנחנו נאמר שהנקודה x0 היא יציבה אסימפטוטית, אני לא יודע אם אני אפילו רוצה לכתוב את זה, עם מה אתם מנחשים ככה? עכשיו אתם מתמטיקאים, מה אתם הייתם רוצים מיציבות אסימפטוטית? אז רוצים קצת יותר חזק מזה, שכשתי הולך לאינסוף, הנקודה שואפת לנקודת השבט. אז אם קיים גם, אז ההגדרה, זה אפילו החלק הראשון של ההגדרה, זה החלק שני, אם גם, זאת אומרת, הנקודה x0 יציבה ליאפנוב, במובן הזה, וגם הגבול ש-t הולך לאינסוף, של xt מינוס x0 נורמה שווה ל-0, כלומר אני מתכנס אל הנקודה הזאת, אז נאמר ש-x0 יציבה אסימפטוטית. בסדר? זה נקרא יציבות אסימפטוטית. זה כמובן יציבה ליאפנוב, אבל גם אני בסוף מתכנס לנקודה הזאת ממש. ועושים אפילו עוד הגדרה אחת שעידון עוד יותר חזק, אם הדעיכה הזאת היא אקספוננציאלית בזמן, שמה זה אומר? ניחוש. שהמרחק הזה יורד לאפס אקספוננציאלית, כלומר אם זה 3, שאין לי כרגע כוח לעשות זה נורא פורמלי, אם הדבר הזה גם, אם אני יכול להגיד ש-x של t מינוס x0 קטן מאיזשהו קבוע, איזשהו r0, e במינוס למדה t, זה לא דווקא r0, בוא נקרא לזה m, לא חשוב. קבוע e בחסרת מינוס למדה t של למדה גדול מ-0, אז נאמר שהנקודה היא יציבה אקספוננציאלית. בסדר? עבור t מספיק גדול. כן, אם בגבול עבור t מספיק גדול זה מתקיים, יכול להיות שבהתחלה זה עושה כל מיני דברים משונים, אבל בסוף זה דרך אקספוננציאלית מהר, כלומר אני יכול לחסום את המרחק מהנקודה על ידי אקספוננט, אז אני אומר שהנקודה x0 נקראת יציבה אקספוננציאלית. בסדר? זה נורא מרגיש. טוב, אז
עכשיו השאלה היא, אוקיי, לפני שאני מפתח את התורה הזאת בצורה יותר שלמה, אנחנו נרצה להראות, למצוא תנאי מספיק לפחות, מאוד מעניין, לכך שיש לי יציבות ליאפנוב, שזה נקרא קיום של פונקציות ליאפנוב, שאני מניח שחלק מכם נתקל בה בכל מקומות אחרים, למשל ברשתות נוירונים, לא? דיברתם פונקציות ליאפנוב? עוד לא? אוקיי, תדברו. כי זה הדרך להוכיח שכל מיני דברים מתכנסים בכל מיני מקומות, אז זו דרך מאוד מאוד נוחה להגדיר פונקציות ליאפנוב, כמו שנראה כאן. אבל, כן. כן, אני כרגע לא דרשתי כלום. הדבר היחיד שאני דורש, אני טוען שאם יש לי משוואה דיפרנציאלית, אז מזה נובע שהמסלולים הם רציפים. נכון? וזה הכל. לא צריך יותר מזה. אחרת המשוואה הדיפרנציאלית לא מוגדרת יותר. כלומר, f צריכה להיות פונקציה רציפה של x. זה אנחנו נניח לאורך כל הדרך, נפעילו להגיד את זה בכל רעם. אם תרצה שהפתרון הוא יחיד, אז צריך להניח יותר מזה. נניח שהיא ליפשיצית באיזשהו תחום, כל מיני כאלה דברים, אבל רציפות כרגע מספיק לי. בעצם אנחנו נניח ליפשיציות, אבל אני לא אעשה לכם כתרה, לא אעלה אתכם בדברים כאלה כרגע. זה קצת יותר חזק מרציפות, אבל מה שהנגזרת בעצם זמן חסומה. אוקיי, אז זה לא מפחיד אף אחד המתמטיקה הזאת עד עכשיו? לא. אוקיי, אז אנחנו רוצים בעצם, קודם כל, אני אטען טענה אחת מאוד פשוטה, שמערכת לינארית, מערכת כזו, לינארית הומוגנית, כמו שאנחנו קוראים לזה, היא יציבה ליאפנוב, אם ורק אם היא יציבה אסימפטוטית, ואז היא גם יציבה אקספוננציאלית, הכל קורה שם ביחד. המערכת לינארית לא יכולה להיות יציבה, אלא אם כן יציבה אקספוננציאלית. וזה קורה אם ורק אם, מה? כל הערכים העצמיים של A, יש להם חלק ממשי שלילי. בסדר? אז זה משפט יחסית פשוט, להוכחה. כרגיל, הלוחות בחדר הזה מעצבנים. נספיק מקום לכתוב משהו פה. אז יש משפט, טענה מאוד פשוטה. המערכת x נקודה שווה ל-ax יציבה ב-x0 שווה ל-0. זה כרגע מה שמעניין אותי. ברור ש-0 זאת נקודת שבט, נכון? למה? כי זה a כפול 0 שווה ל-0. זה מערכת לינארית, כן? לא חשוב מה המטריצה a, 0 תמיד נקודת שבט, נכון? אז הנקודה הזאת היא נקודת שבט. יציבה ב-x0 במובן ליאפנוב, אם ורק אם טוב, האמת היא שאני קצת מחפש משהו. יש שני סוגים של יציבות ליאפנוב, יש יציבות ליאפנוב חלשה וחזקה. אני כרגע מדבר על יציבות חזקה במובן הזה שהיא באמת מתכנסת. מה שאני הגדרתי, זאת אומרת שנמצא בתוך כדור, זה יציבות במובן חלש. מה שהגדרתי אחר כך, היציבות האסימפטוטית, זה דרישה חזקה יותר, נכון? כי אמרנו חלשה, זה אומר שזה לא יוצא מהכדור הגדול, אבל יכול להיות שהוא מבלה שם לנצח באיזשהו לימיט סייקל או משהו כזה. זה עדיין יציבות ליאפנוב במובן חלש, אבל לא מתכנס אף פעם. יציבות שהוא מתכנס, יציבות קצת יותר חזקה, והדרישה היא קצת יותר חזקה. אבל בכל מקרה, אז זה יכול להיות יציבות במובן החזק, במובן חזק, שאני לא כך הגדרתי. אם ורק אם, טוב, לא נכתוב את זה, נכתוב את זה בצורה שלמה, למה נעשות את זה ככה? לא, אז אני חושב, אם ורק אם ורק אם, הערכים העצמיים של למדה קטנים או שווים ל-0, החלק הממשי שלהם, כאשר למדה i הם הערכים העצמיים, בין ש-i הולך מ-1 עד n, הם הערכים העצמיים של a. בסדר? עכשיו, אם הם קטנים ממש מ-0, אז יש לי גם יציבות אקספוננציאלית.
אני מדבר עכשיו רק על מערכת לינארית. מערכת הזאת. אפשר למערכת לינארית שתהיה פשוט מחזורית במעגל נניח משהו? כן, כן, ודאי. למשל המטוטלת, אז אם זה שווה, אם הערך העצמי שווה ל-0, זאת אומרת החלק הממשי שלהם שווה ל-0, תכף אנחנו נראה בדיוק המקרה כזה, אז אני לא יודע שהיא יציבה אסימפטוטית, היא יציבה רק במובן החלש, שאני אשאר בלימיט סייקל ואני לא אצא ממנו. זה לא יציב באמת. אז בואו ניקח, אז קודם כל זה משפט שאם לא ראיתם את ההוכחה שלו, תעשו אותו כתרגיל. האמת שהוא לא לגמרי טריוויאלי, אבל הוא כמעט טריוויאלי. כלומר, זאת אומרת, צריך להבין רק מה זה האקספוננט של המטריצה. ולשים לב שאני יכול ללחסן את הפתרון. כלומר, תמיד יכול לעבור אם A ניתן לי לחסון, אז זה קל מאוד להוכיח את זה. אני פשוט משנה את הבסיס של X לבסיס שבו A אלכסונית, ואז יש לי כאן פשוט משוואות, וה-E בחזקת AT הזה זה בעצם E בחזקת הערכים העצמיים מוכפל ב-T, ואם הערכים העצמיים יש להם ערך עצמי שלילי, אז כל העסק זה דרך אקספוננציאלית 0. זה בערך הוכחה. מי שלא הבין את זה, אני אשמח להראות לו את זה אחרי השיעור. זה דבר שאני מראה אותו בפירוט רב במערכות לינאריות, אבל תכף אנחנו נבהיר לעצמנו את העניין הזה, אבל זה כאילו דבר שאני מניח שאתם יודעים. כלומר, אם A היא אלכסונית למשל מראש, אז מה שכתוב שם זה פשוט סכום האקספוננטים של הערכים העצמיים, ואם הם קטנים עם ערך ממשי שלילי, הם פשוט דורכים לאפס אקספוננציאלי, נכון? אז ברור לגמרי שבאיזשהו מובן זה די פשוט, כן? זה כל מה שצריך ללחסן את המערכת באיזושהי צורה, ומה זה אומר ללחסן את המערכת? זה אומר להעביר את X לאיזשהו בסיס חדש, שבו המטריצה היא אלכסונית. אז כל מי שיודע משהו על ערכים עצמיים ועל אחסון של מטריצות, זה צריך להיות די ברור. אבל בואו ניקח רגע דוגמה. אני נחזור כמובן לדוגמה שאני מדבר אותנו כל הזמן. במטוטלת אמרנו שיש לנו שתי מטריצות, 0, 1, מינוס 1, 0. ויש לנו את השנייה, כן, A פאי 0 הייתה 0, 1, מינוס 1, סליחה, פלוס 1. 0, נכון? אם זה בקבועים הנוחים, כן, ב-K שווה 1 וב-B שווה ל-0. אז בואו נראה מה זה אומר על הערכים האלה. מה הערכים העצמיים של זה? טוב, אז אני לוקח, מה זה למצוא ערכים עצמיים? אני אזכיר לכם. אז אני כותב את הפולינום האופייני, שזה למדה I מינוס A דטרמיננטה. אני יכול לכתוב את זה גם הפוך, אבל זה כרגע לא משנה לכם הרבה. דטרמיננטה, זה למדה בריבוע פחות A. בעצם את זה. סליחה. זה הדטרמיננטה של המטריצה למדה מינוס 1, 1 למדה. נכון? תגידו לי ברגע שהם לא מבינים מה אני אומר. שזה פשוט למדה בריבוע, מה? ועוד אחד. נכון? כי שעושים דטרמיננט המפחיתים את ה... והערכים עצמיים זה השורשים של זה, נכון? לכן נחפש את השורשים של הפולינום הזה, ומה זה יוצא? יפה. אז למדה 1, 2, יוצאים פלוס מינוס I. ש-I זה לא ה-I ההוא, זה ברור שורש של מינוס 1. אוקיי, אני מתמטיקאי במקור, זאת אומרת, I אצלי זה לא זרם חשמלי, אלא שורש מינוס 1. מהנדסים אוהבים לקרוא לזה J, אבל אני לא רואה איך זה עוזר להם. טוב, אז מה זה אומר ביחס למשפט הזה? אז זה באמת מצב שהוא marginally stable, מה שאנחנו קוראים, ובאמת הערכים עצמם לא ממש קטנים מאפס. נמצאים על הציר המדומה, גם לא ממש גדולים מאפס, וזה אומר שאני נמצא במעגל. אני חושב שזה עדיין יציב במובן חלש של יפנו, כי תנו לי רדיוס, אני פשוט אשאר במעגל הזה ואני לא אצא ממנו מעולם. אבל גם לא אכנס. נכון, אני יכול ליצור רק קטן והגדול שווים במקרה הזה. נקודת ההתחלה שלי תישאר במרחק קבוע מהראשון. כי אין חיכוך. זאת אומרת, בציור הזה שהיה של המטוטלת, זה אומר שאני אסתובב סביב הראשית לנצח. עכשיו, אם יש חיכוך, מה קורה? תזכרו שאם היה חיכוך, אז הופיע לי פה עוד איזשהו מספר, B, או מה שזה לא יהיה, נכון? וגם פה. ואז מה יהיה כתוב פה? אז זה יהיה למדה בריבוע פלוס 1, וכאן יהיה למדה מינוס B. נכון?
ואז המשוואה הופכת להיות למדה בריבוע פלוס b או משהו כזה, פלוס b מינוס 1, או משהו פלוס 1, b למדה, סליחה, כן, פלוס b למדה, עד כדי פקטור 2, אז זה בסדר, זה מינוס. אלגברה בפרהסיה אני אעשה רע מאוד, אבל זה בסדר. אז כשהייתי בארצות הברית אמרו לי שיש שני דברים שלא עושים בציבור, ואחד מהם זה אלגברה. אבל שאני תחשבו לבד. אבל בכל מקרה, אנחנו לא מאמינים במשפט הזה. ואנחנו עושים את הטעויות האלה כל הזמן. אני לא כותב את זה בשקפים, ואני פשוט מסתבך עם הסימנים, אבל זה בסדר. אז אתם צריכו להיות ערניים לגבי הסימנים, כי זה תמיד אני נוטה להתבלבל, אבל זה פשוט מה שאני עושה את זה אונליין. בכל אופן, תפתרו את המשוואה הזאת ותקבלו, מה תקבלו? חלק שהשורשים זזו מ-i למינוס i ל-i פלוס מינוס b, סליחה, ib. החלק המדומה נשאר i ומינוס i, עם תיקון קטן, החלק הממשי זז שמאלה, עם b הוא חיובי. מה שאומר שהכניס אותי לתוך המישור, הצד השמאלי של המישור המרוכב, או משמאל לציר המדומה, ואני הכנסתי לאזור שבו זה מתקיים. אוקיי, אז החיכוך ייצב אותי. מה זה אומר על המסלולים? זה אומר שהם ילכו ויקטנו, ובאמת זה מתקיים לאפנו במובן החזק. כלומר, אני מתחיל באיזושהי נקודה ואני תמיד מתכנס. נכון. פה זה פלוס למדה? אני לא מערכות בתור לגבי הסימן של בי כרגע, בסדר? אני לא אמרתי לכם הוא חיובי שלילי, אבל ככה זה נכון. זה צריך להיות בסדר. צריך להיות ככה שהחיכוך יהרוג אותי. אותה את האלגברה תעשו בבית, בסדר? תבדקו, אבל זה לפחות יותר נכון. אז אני מקבל שהשורש יהיה b פלוס מינוס i או משהו כזה. מינוס b פלוס מינוס i. אז אם b חיובי, פלוס מינוס שורש מינוס 1, וזה יכניס אותי חזרה לציר המדומה. אוקיי, אז אתם רואים שני דברים כבר, גם שאם היא יציבה, היא יציבה אקספוננציאלית, משום שמה שאני מפעיל כאן אחת, שהיא בחזקת למדה t, זה מה שהולך להיות כתוב פה, היא בחזקת הערכים העצמיים. הנורמה של המטריצה הזאת דורכת כמו הערך העצמי הגדול ביותר שלה, וזה יהיה במינוס הערך העצמי הקטן ביותר, הקרוב ביותר לראשי, כי יש שם מינוס, שידחוף אותי לאפס. אז כל המטריצה הזאת תדעך למטריצה אפס, אם כל השורשים נמצאים בצד שמאלי של המישור, וזה באמת התנאי הסטנדרטי ליציבות של מערכות לינאריות. כל הערכים העצמיים, שנקראים גם הכתבים של המערכת, מסיבות שכרגע לא הזמן לדון בהם, הם בדיוק נמצאים בצד השמאלי של המישור המרוכב, או ב-left half plane, או משמאל לציר המרוכב, או מקיימים את זה. דרך כלל, מטריצות A שמקיימות את זה, יש להם שמות, הן קראות מטריצות יציבות מכאן ואילך, לפעמים זה נקרא מטריצת הורוביץ, או אולי משהו אחר, תמצאו כל מיני שמות משונים בספרות, אבל אלה המטריצות שבאמת מעניינות אותנו, של מערכות לינאריות יציבות. בואו נראה רגע את הנקודה השנייה. מה קורה בנקודה השנייה? אז אני אקרא לאותה משוואה, רק שהסימן פה יתהפך. כן, זה נותן את המשוואה למדה בריבוע מינוס b למדה מינוס 1 שווה ל. אז במקרה שb שווה ל-0, אני אקבל למדה 1, 2, שווים למה? לפלוס מינוס 1. פלוס מינוס 1, איך שאני לא אסתכל על זה, אחד מהם מתחת לשיר הממשי ואחד מעל לשיר הממשי, ואני אקבל באמת נקודה שכיוון אחד המערכת מושכת, וכיוון שני המערכת דוחה. זה בדיוק מה שקראתי לנקודה היפרבולית. הציר עם המינוס 1 ידחוף אותי אליו, וזה נקודה, הטרקטור חזק, והציר השני דוחה אותי אקספוננציאלית. בכל מקרה שניהם ביחד לא מקיימים את התנאי של הורוביץ, או התנאי היציבות שלי, ואני יודע שזאת נקודה לא יציבה. זה מה שנקרא נקודה היפרבולית. אז אתם רואים, זה כל הסיפור על הקשר בין הערכים עצמיים של מערכת של המשוואה הלינארית ובין היציבות, ואתם רואים במקרה הזה שזאת יציבות ליאפונוב. כלומר, זה דורש קצת כתיבה, להראות את זה פורמלי, אבל זה ברור לגמרי שאם אני מתחיל בנקודה, אני לא אתרחק מהרדיוס שבו התחלתי.
יש לי גם יציבות אסימפטוטית וגם יציבות אקספוננציאלית, הכל קורה ביחד במערכות לינאריות. אין לי אף פעם מצב שיש לי יציבות אסימפטוטית ולא אקספוננציאלית, אלא אם כן אני מדבר על מערכות עם ממדים מאוד מאוד גבוהים, ואז זה יכול לרדת יותר לאט מאקספוננט, ממדים אינסופיים בעצם. זאת אומרת, אני יכול לייצר מערכות דינמיות לינאריות עם המון ממדים, שסכום של הרבה מאוד אקספוננטים מתנהג כמו פאוור. אבל זה כרגע מחוץ לדיון שלנו. כן, שאלות. תמר. לא, לינארית, רק לינארית. אני לא אמרתי שום דבר לא ממד. אבל אני אומר, אמרתי סוף ממדי, כן, ממד קבוע. אם את מדברת על מערכות ממד אינסופי, וכרגע אנחנו לא מדברים על מערכות כאלה, אבל אני יכול לדבר על מרחב הילברט או משהו כזה, שיש לי אינסוף פרמטרים בממדים בבעיה, אז אני יכול לייצר גם מערכת לינארית דעיכה לא אקספוננציאלית. אבל זה בגלל שאני יודע לסכם אקספוננטים בצורה מתוחכמת, יש לי אינסוף שלהם, אני יכול לסכם הרבה אקספוננטים, שהסכום שלהם ייראה כאילו שהוא יורד כמו פאוור. אבל זה כבר תכונה של מערכות לא לינאריות ובסיסיים. ושהנקודה שאנחנו מנסים לייצר אותה על ידי המערכת היא סטנדרט פוינט בתנאי מסוים? לא, זה יכול להיות נקודה לא יציבה. מספיק לי שיש לי ערך עצמי לא יציב. את צודקת שאם רק ערך אחד עצמי הוא לא יציב וכל אחרים כן יציבים, אז יש לי תת מרחב שבו אני יציב. כלומר, אם התחלתי שם, אני לא... אבל בעיה שרעש הכי קטן יוציא אותי ממנו, ולכן זה לא דבר טוב. זה מקל עלינו, כן. זאת אומרת שאנחנו צריכים לייצב בעצם רק ממד אחד של הבעיה. בבקרה זה יקל עלינו מאוד. בעצם אני צריך לייצב את הממדים הלא יציבים. את אותם מודים שבהם יש לי ערכים עצמיים שדוחפים אותי החוצה. אבל שימו לב שמה שאמרת עכשיו הוא נכון. אני יכול לייצר מצב למשל בכיוון הזה, נסתכלו שוב על הנקודה ההיפרבולית הזאת, שתראו אותה כרגע ככה, יש לי כיוון אחד שהוא יציב, וכיוון אחד שהוא לא יציב. נכון? עכשיו, אם אני באמת מתחיל פה, אני אתכנס לנקודה. אבל הרעש הכי קטן, זה מאוד לא רובסטי, סטייה הכי קטנה מהמישור הזה, נניח אני פה, ידחוף אותי החוצה כבר. וזה בדיוק דברים שאני לא אוהב. זה אומנם יציב מרג'ינלית על התת מרחב של הערכים עצמיים הקטנים מאפס, הערכים עצמיים יציבים, אבל זה לא רובסטי לרעש. אנחנו באופן כללי נרצה לבנות בקרים שרובסטיים לרעש. כרגע אין רעש, אבל תחשבו על זה שאם אני לא ממש מדייק על התת מרחב, להיות על בתת המרחב הקטן הזה, שזה בהסתברות אפס בעיקרון, אני נמצא שם יש לי רעש, אני לא אייצב. זה אומר שכדאי מאוד לייצב גם את הכיוונים הלא יציבים. תזכרו את זה, זה יעשה לנו אחר כך צרות צרורות, אם אנחנו לא יכולים לשלוט על הכיוונים הלא יציבים, ואיזושהי סיבה, אז יש לנו בעיה. אז זה נגיע לעניין הזה תכף, לא תכף, בשיעור הבא. אז בזמן הקצר מאוד שנשאר לי, אני רוצה להגדיר מושג חדש, אז שאני אתן לכם איזושהי תחושה שקורה פה משהו מעניין. אני רוצה לנסח את מה שנקרא, אז קודם כל יש כאן משפט נוסף, לא הטענה הזאת, אלא משפט נוסף שאני רוצה בכל זאת לנסח אותו, שנקרא שיטת הלינאריזציה של יפנו. נזיז את זה רגע. אז מה שנקרא לפעמים ה-linear method, השיטה הלינארית של יפנו. זה משפט די מעניין. אני לא אוכיח אותו, אני רק אנסח אותו, אני אוכיח משהו יותר כללי ממנו. אז דרך אגב, החומר הזה מופיע בצורה די טובה בסלוטין, ואני בפרק השלישי של סלוטין, למי שרוצה לקרוא את זה. אני פחות או יותר עובר עליו באופן מזורז, אבל כל מה שככל כתוב שם. אז יש משפט שנקרא Lyapunov's linear method. linear method. אחר כך יש משפט אחר שהוא יותר מעניין שנקרא direct method, אבל אותו אני כן אוכיח. הוא אומר דבר מאוד פשוט, יש לי מערכת לא לינארית, אינטואיטיבית קודם, אם הלינאריזציה של המערכת בנקודה יציבה במובן של מערכת לינארית, כלומר יציבה במובן החזק, כלומר שכל הערכים העצמיים של הלינאריזציה נמצאים בצד השמאלי של המישור המורכב, אז המערכת יציבה, הלא לינארית, יציבה במובן ליאפנוב ברדיוס מסוים שאני יכול להגדיר אותו. בסדר? לוקלית. דרך אגב, יש איזו הרחבה שאני צריך להגיד, ליציבות גלובלית, זה בסך הכל לבוא ולהגיד שה-R0 הולך לאינסוף,
אומרת שאני יכול לייצב אותה בכל נקודת התחלה, לכל R. זה נקרא יציבות גלובלית, אבל אנחנו כמעט אף פעם אין יציבות גלובלית באמת, חוץ ממערכות הלינאריות כמובן, שהן יציבות גלובליות, הן יציבות תמיד, הכל נשאר נכון. לא חשוב. מערכות לינאריות הן בכלל עם וריאנטיות תחת סקיילים. אז הן יציבות באיזשהו רדיוס, הן יציבות בכל מקום. אז אני יכול להגדיר את היחידות של X ולא ישנה כלום. אז הליניאר מתוד אומר דבר אחד, כן, למערכת לא לינארית. X נקודה שווה ל-F של X. עם הלינאריזציה, עם df ל-dx בנקודה x0, אתם מבינים מה הכוונה פה, כן? או ה-a הזאת, היא מטריצה יציבה ב-x0.7. נסמן את זה, a זה יהיה זה, x0.7, עם a יציבה, במובן החזק, כלומר, ריל, במובן החזק שזה אומר ריל של למדה i של a קטן מ-0, לכל הערכים עצמיים, ערך עצמי של a, אז f של x, המערכת הזאת, יציבה במובן ליאפונוב ברדיוס מסוים, בנקודה x0. במובן החזק. במובן החלש, סליחה. לא, אם זה יציב, זה במובן החזק. יציבה במובן ליאפונוב חלש. בסדר, נכתוב חלש, אני תכף נראה אם אנחנו יכולים להגיד יותר מזה. לעומת, עכשיו, הדבר המשלים של זה שעושה לנו קצת צרות, אם A היא לא יציבה ממש, כלומר אם A היא רק מערכים עצמאיים שווים ל-0, אז אני לא יודע להגיד כלום על F. F יכולה להיות כל דבר. כלומר, אם הלינאריזציה היא לא ממש יציבה, לא יכול לעשות את זה. וההפך, אני גם יכול להגיד שאם הלינאריזציה היא לא יציבה, אז F ודאי לא יציבה. כלומר, אז יש משפט ביניים, אם ריל של למדה i שווה ל-0, אי אפשר להגיד, לא ברור מה היציבות של F. יכול להיות יציב, יכול להיות לא יציב. ולעומת זה 3, אם אחד לפחות ל-i מסוים, ריל למדה i גדול מ-0, x נקודה שווה ל-0 לא יציבה. לא יציבה, זאת אומרת שאי אפשר לצאת שהיא תברח לאיזשהו כיוון. אז שימו לב שהמערכת הלינארית, הלינאריזציה נותנת לי איזושהי הבטחות חלקיות להתנהגות של המערכת הלא לינארית. זה דבר נורא חשוב, כי זה בעצם הדבר שאנחנו עושים. אנחנו נייצב את הדבר הזה, ואנחנו נייצב את הלינאריזציה. זאת הסיבה שיציב בזוויות קטנות, אני מתרחק זוויות גדולות, הלינאריזציה לא עובדת וזה בורח. בסדר? נייצב בשלב ראשון את הלינאריזציה, אם אני רוצה לייצב אותה גלובלית, אני צריך בקר הרבה יותר חכם, ואני צריך גם להפעיל כוחות שכרגע אני לא מסוגל לעשות עם הדבר הזה. אוקיי. אז תזכרו רגע את העניין הזה, אני הולך להוכיח את זה בעזרת משפט אחר שכרגע אני רק אנסח, וננסה אותו בתחילת שבוע הבא, זה נקרא הדירקט מתוד של ליאפונוב. נכתוב את זה פה. זה משפט יפה שאני הולך להוכיח אותו, כי ההוכחה שלו נותנת לנו איזושהי תובנות חדשות. באופן כללי אני אוהב הוכחות רק של מעניינות. שעומדים מהם משהו. זה לא תמיד נכון. יש כאלה הוכחות שזה כל כך טכני וכל כך לא ברור מה עשית שם, אז אנחנו נביא הוכחות רק שהן יפות. שהן באיזשהו מובן נותנות לנו איזה אינסייט על הבעיה. לכן אני מאמין שלכל משפט יש הוכחות כאלה, אבל לא תמיד אנחנו מכירים אותן. זאת אומרת, אם אנחנו צריכים לעבוד קשה ולא בדיוק מאבדים לגמרי את האינטואיציה, את הדברים האלה אני לא רוצה לעשות פה. אז משפט השני, כן, זה משפט ראשון. המשפט השני שלנו, ומשפט מאוד חשוב, זה נקרא ה-Lyapunov's direct method. אז זה אומר ככה. לא, x0, אוקיי, למערכת,
כרגיל, כמו תמיד, x של f של x. אחר כך אנחנו נכליל את זה למצב עם אינפוט, כל זה לא משנה כרגע. x0 נקודה יציבה, במובן L, חלש או חזק, תכף נראה. אם קיימת פונקציה של x, נקרא לה v של x. זאת אומרת, אני יכול להגדיר פונקציה, זאת אומרת, זאת העתקה, פונקציה ממשית, המקיימת בכדור BR0 של x0. כלומר, אני אומר שהיא יציבה במובן לאפס לוקלית, זאת אומרת, בכדור BR0 של x0. היא מקיימת פונקציה הזאת שמוגדרת בכדור, היא מקיימת שתי תכונות חשובות. כך, ומקיימת, אז אחד, היא חיובית, היא שלילית, ואנחנו בדרך כלל נניח גם ש-v של x0 שווה ל-0, אבל זה לא ממש משנה, מספיק לי שהיא ממש חיובית. או אני אגיד לך, ממש חיובית בכל נקודה ששונה מ-x0. בסדר? זה נקרא החיוביות. זאת אומרת, והדבר השני, שזה הדבר חשוב באמת, זה שהנגזרת שלה בזמן ממש קטן או שווה ל-0. היא חיובית. זה תנאי שכמובן מערבב את הדינמיקה. פה, מה זה הנגזרת שלה בזמן? הנגזרת שלה בזמן זה הגרדיאנט שלה, כלומר זה dv ל-dx. שימו לב ש-x הוא וקטור. זה וקטור מוכפל סקלרית ב-x נקודה. זה וקטור גרדיאנט, וקטור של נגזרות, מוכפל סקלרית בוקטור של נגזרות, ולכן זה סקלר. בסדר? אתם תתחילו להתרגל לכתיב הוקטורי הזה, כי אנחנו נלך ונסבך אותו. x נקודה, להזכירכם, זה זה. זה הוקטור הזה, אז כאן כתוב כפול f בעצם. זה התנאי החשוב. כן? התנאי של החיוביות אומר שזו פונקציה שהיא לא חיובית, היא לא שלילית. אם היא דרך אגב חסומה, אני תמיד יכול להוסיף לקבוע ולהזיז אותה כך שהיא תהיה לא שלילית. והדבר השני, החשוב יותר, שלאורך המסילות של המערכת היא לא עולה. זה אומר שהנגזרת השנייה שלה, הנגזרת השנייה שלה. שימו לב מה שזה בעצם אומר, אם תסתכלו רגע בנקודה x0, אז הפונקציה הזאת, אני מסתכל נניח על זה, המישור הזה זה כל הממדים של x, שאני אצייר אותם כרגע כקו. תחשבו על זה כמישור, לא חשוב. יש הרבה ממדים של x. אני מסתכל עכשיו על v, על הפונקציה v של x, אז מה שזה אומר שיש איזושהי פונקציה שנראית ככה, משהו כזה. אתם עוקבים אחרי הציור התלת-ממדי שלי? זה מין כמו פרבולואיד כזה, זה מין משפך כזה, כמו כוס כזאת, שהיא עולה, זה v של x,